באמצע דצמבר 2018 הגענו צוות הטלוויזיה הקהילתית נווה מונוסון לאולפן ברחובות בהנהלת ינקלה שמעוני, איש איש ומרועיוניו. ניהלנו שיחות ורעיונות כשאנו שולטים בכל, צילום, הקלטה וניתוב. נראה לכם עכשיו רעיון בנושא הזקנה. משתתפים דני ברניב ואנוכי. הזקנה. שלום לך דני ברניב. שלום משה תימור. נעים מאוד. תראה, בוא נדבר קצת על הזקנה. מה בעיניך נקרא זקן? מתי זה מתחיל? באיזה גיל? או שזה לא שייך לגיל בכלל? זה שייך יותר לתרגיל, אבל הזקנה היא מעין, ניתן לה משהו מופשט, זה משהו של התקלות הגוף, אבל לא פוגעת בעוצמת הנפש. ומתי בעצם אדם מרגיש שהוא יזדקן? כשהוא מבוגר מספיק כדי לדעת שהוא יודע הכל, אבל הוא מתחיל לשכוח. וכאן למעשה מתחילה הבעיה. וכשאנחנו מסתכלים על פני הדברים, מרגע שאיזושהי דמנציה מתחילה לשחק, ואנחנו עשויים להתחיל לשכוח, אז אנחנו צריכים לחפש בעצם את הצד שכנגד. שהוא מה? שהוא למעשה זקנה של עולי ימים. מלשון, האם ניגש רק למקרא, פרשת אברהם, שרה והמלאכים. נו, מה קרה שם? אמרה שרה, ואני אנסה פשוט לצטט, נו. שחייכה לעצמה ואמרה, אחרי בלותי באה לי העדנה ואישי זקן. ויצחק צחק. ונולד כשאברהם היה בן 100. משה נפטר בגיל 120. ובסוף ספר דברים אומרים עליו, ומשה במותו בן 120 שנה, ולא תשכוחו ולא נסליחו ולא קהתה עינו. מלשון בגיל 120 עדיין ניתן להיות איש צעיר. שאלה אם אתה מאמין לסיפורים האלה. אתה בונה על זה? אני בונה אפילו ברמה האישית. וכפי שאמר בזמנו הרמב״ם, איך מגיעים לבריאות? וגם בגיל מופלג. נו. בריאות מלשון האותיות בית ריש יוד א' ו' ת', כן. אומרת בגדול רצפט פשוט. בולם רוגזו, ימעיט אוכלו ויגביר תנועתו, יהיה בריא. ואתה נאמן? פשוט לחלוטין. אתה אימצת את השיטה הזאת? אתה כן, נוהג כן, לפיה? כן, כן. כן. איך מקבל את הסביבה את העובדה שהתבגרת? קודם כל, הסביבה הקרובה שלי לא קיבלה את העובדה שאני התבגרתי. באיזשהו מקום אני בא ואומר שכל דבר אפשר לראות אותו גם לטובה. לא שומע? אני לא שומע את הביקורת השלילית של האחרים. כן. לא רואה? אז באיזשהו מקום הראייה המופחתת לא מקהה את האפשרות לקרוא וללמוד ולראות ולעשות את כל הדברים שהעין עדיין מרשה. תגיד, דני, אתה חושב שהיו צריכים להכין אותנו לקראת העניין הזה שנקרא הגיל השלישי, או שכל אחד נכנס לשביל הזה וצועד בצעדיו שלו? הגיל השלישי מתי מתחיל? במאה ה-19, תוחלת החיים הממוצעת בעולם המערבי הייתה 40 שנה. היום אנחנו מדברים על תוחלת חיים בעולם המערבי, לרבות ישראל, שמתקרבת ל-80 שנה. דהיינו, תוחלת החיים הפכה להיות משהו שהוא ארוך בצורה בלתי רגילה,
עם בונוס של 20 עד 30 שנה. כי אם אנחנו אומרים שאם תוחלת החיים הממוצעת היא 80 שנה, בביטחה קבוצה בת 35% מתוך האוכלוסייה הזאת הולכת ל-110, בלי שום בעיה. כדי לעשות את הדברים האלה, היא צריכה לאמץ לעצמה, קודם כל את הנושא של תזונה נכונה, פעילות גופנית מתמשכת ורציפה, ולמעשה זה המפתח לאריכות חיים. בד בבד עם מה שהיום החברה המודרנית מציעה לנו, בריאות ברמה גבוהה, טכנולוגיה רפואית מתקדמת, חיי חברה שבהם אפשר להמעיט את המתח. זהו הרצפט. האם חשוב והכרחי שהמסגרת שאתה נמצא בה תהיה קודם כל מסגרת זוגית, שתהיה לך בת זוג, גם אם חלילה רעייתך הראשונה הלכה לעולמה לפניך? האם אתה צריך להסתגר בדלת עמותיך, או שאתה יכול לפתוח את העיניים ולהגיד, אני ממשיך? לטעמי, גם כאשר קורה אסון נוראי כזה, בהחלט ניתן להתנחם בזיכרונות הטובים, ויש המון. אבל יחד עם זה, להסתכל קדימה, ולהמשיך לזרום, ולשאוף ולעשות חיים טובים ככל האפשר, בהרבה בריאות, נחת ושמחה, אפשר לצעוד קדימה ללא שום בעיה. כשלבן אדם יש משפחה, יש ילדים, נכדים, הוא צריך להדק את הקשר איתם, הוא צריך להיות איתם, לדרוש מהם שידאגו לו, שישאלו לשלומו כל יום, או שלעזוב אותם בשקט. הם כבר ילדים גדולים. מטבע הדברים, וכאן למעשה אנחנו צריכים להסתכל גם על העבר. אשר היה בבית, בזמן שהבית היה במלוא חיותו, בדרך כלל ימשיך ויהיה, ברמות כאלה או אחרות, עם הילדים והנכדים. אבל יש רק אמרה אחת, שנוכל לתת להם ככל האפשר יותר, ושלעולם לא נזדקק להם. כן. ועם זה אפשר לחיות. אבל לחיות משמעותו, ליזום, לנסוע, לראות עולם, ללמוד, להתפתח, לעסוק ולא להפסיק. כי ברגע שאנחנו מפסיקים, אנחנו באיזשהו מקום מתחילים לחבות את הלהבה הנפלאה הזאת של חיים נהדרים. שאני מאוד מקווה, לאחרונה הייתה לי שיחה, לא בכוונה, הסכימו לקבל אותי, וקיבלתי חוזה לעוד 40 שנה. בבריאות איתנה, והמון נחת והמון שמחה, ואם זה יתקיים, החוזה הזה גם ניתן להערכה. יפה. אני מכיר, קראתי פעם איזו ידיעה על קריין רדיו בארצות הברית, שהגיע לגיל 80 והחתימו אותו לעוד 20 שנה. זאת אומרת, נתנו לו את האופק שיש לו לאן לשאוף. חשוב מאוד, אני חושב, שתהיה עסוק באמת, שיהיו לך משימות, לא קם בבוקר ואתה אומר, אני אחזור למיטה. לא, אתה תישאר זקן ככה. אתה צריך שיהיו לך מטרות, אתה צריך עיסוק. זה, אני חושב שזה המתכון לפחות לזקנה טובה. מבלי שנקבת בשמו, אני חושב שאני מכיר את הקריין הזה. ולפני שנתיים, אנחנו בילינו בקזינו בלס וגאס. והגענו לשם, שנינו עמדנו ליד הרולטה, די נבוכים. הוא דווקא היה די, הוא הכיר את הדברים, אני פחות.
ואני אומר לו, תגיד לי, מה דעתך על מכה אחת? $1,000 כל אחד שם. הוא אומר לי, אין בעיה. אמרתי לו, אבל על איזה מספר אתה... אז הוא אומר לי, תשמע, כל אחד יבחר מספר בהתאם למספר הפעמים שהוא מקיים סקס בשבוע. אז אחד שם, אני שמתי על 2, הוא שם על 7. אבל זה מהרולטה, סיבב אותה, הכדור התרוצץ ונחת על 0. ואז הוא אמר לנו, חבר'ה, אם הייתם אומרים את האמת, עכשיו הייתם עשירים. יפה, כן. טוב, אז מה שצריך זה תמיד לשמוח, לחייך, ליהנות, לצחוק, לבלות, וככה, אינשאללה, נמשיך הלאה. אני מאחל לשנינו ולכל החבורה אריכות ימים עם חדווה של עשייה. בדיוק. ואינשאללה, הדברים יתממשו. יפה. דני ברניב, תודה רבה לך ובריאות טובה. נעמת לי מאוד, משה. חן חן.